مرحبا، معكم أحمد أبو واصل. صار لي تقريبا 3 أيام عم جهز משפט מנהלי מבוא. الشعور הזה הוא שיעור מאוד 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 חשוב בשביל לנתח שאלת קייס. אנחנו בשיעור הזה, מטרת השיעור הזה לעשות סדר. מטרת השיעור הזה לעשות סדר, וגם נלמד איך לנתח קייס, נלמד נושאים שבסבירות גבוהה יותר יופיעו גם במבחן. השיעור הזה המפתח להבנה של כל הקורס بمشبات منهالي. مشان هيك جدا جدا مهم إنه إحنا نشوف هذا الدرس. משפט מנהלי שחולש על כל הפעילויות הגופים הנשלטים השונים, כמו הממשלה, גופים שלטוניים, רשויות מקומיות, תאגידים או גופים דו-מהותיים. משפט מנהלי במדינת ישראל מבוסס ככלל על פסיקה, על הלכות שבית המשפט יצר, ולא לאו דווקא על חקיקה. תראו פחות הפניה לחוקים. رح يكون يعني المشبات المنهلي هو أكثر فيه بسكة من ما إنه فيه حك، هو مبني أكثر على بسكة، هو نشعان يتر على بسكة مأشير شو موجان بتوخ حك. התחום הכי קרוב למשפט המנהלי הוא משפט חוקתי, اللي احنا تعلمناه בשנה א'. המשפט החוקתי, אני מזכיר לכם, שמדבר על הגנה על זכויות יסוד, איזון סמכויות, ביקורת שיפוטית, חוקי יסוד, שינויים חוקתיים. אך המשפט המנהלי מדבר על סמכויות הרשות המבצעת, ביקורת שיפוטית, חוקי מנהל תקינים, כמו הבטחת הליכים והחלטות מנהליות יעילות והגונות, והגנה על זכויות הפרט. אז זה המשפט המנהלי. עכשיו, שניהם ביחד מייצרים לנו את המשפט הציבורי. בעצם בשביל לנתח קייס צריך לדעת לאן הוא שייך, כי הוא מחולק לשתיים. مشان احنا نقدر ننتيح شغلات كيس من الأول من الصفر، لازم نعرف إذا احنا مدوبار بجوف منهلي أو مدوبار بجوف دو מהותי. אם מדובר בגוף מנהלי, אז אנחנו הולכים לפי 4 שלבים, תכף אני אדבר עליהם. הבחינה המנהלית הקלאסית. אם זיהינו שמדובר בגוף מנהלי קלאסי, אז צריכים לחשוב או איך לסדר את התשובה בקייס. חשוב מאוד לעבור או לעבוד לפי 4 שלבים. لازم احنا نجاوب לפי 4 השלבים שאני תכף הולך לדבר עליהם ולהרחיב. נבחן את ההחלטה המנהלית של אותו גוף. עכשיו אני מדבר בצד ימין של השקופית. הבחינה המנהלית הקלאסית. כשמדובר בגוף מנהלי, כאשר מדובר בגוף מנהלי, אנחנו קודם כל לפני שאנחנו נכנסים לשלבים, יש לנו את השלב המקדמי. מה זאת אומרת שלב מקדמי? شو يعني שלב מקדמי? בשלב זה אנחנו בוחנים את שאלת הפורום השיפוטי. כלומר, אנחנו שואלים באיזו ערכאה שיפוטית העניין ידון. האם ידון בבג"ץ, או אולי בבית משפט לעניינים מנהליים. הבחינה המנהלית הקלאסית. אנחנו עכשיו, אחרי שאנחנו זיהינו שזה מדובר בגוף מנהלי, ועשינו את השלב המקדמי, עכשיו אנחנו נכנסים לשלב הראשון. שלב הראשון, اللي הוא اسمه הסמכויות. אנחנו נבחן האם לרשות המנהלית יש סמכות חוקית לבצע את הפעולה. חשוב לדעת, הרשות המנהלית לא יכולה לבצע סתם פעולה, בלי שהיא קיבלה הסמכה חוקית לאותה פעולה. עכשיו, אחרי שאנחנו סיימנו את השלב הראשון של שלב הסמכות, אנחנו נלך לפי השלב השני, שזה ההליך המשפטי, פרוצדורה. הוא עוסק בעניין תקינות ההליך, כלומר, אם ההליך נעשה נכון או לא מבחינה פרוצדורלית. من ناحية الإجراءات
الهליך נعمل מזבוט או מנعملش מזבוט. פה אנחנו לפי השלב השני, ככה אנחנו נעבוד בשאלת הקייס מסודר שלב אחר שלב. עכשיו אנחנו עוברים לשלב השלישי, שלב שיקול הדעת. האם הרשות המנהלית שקיבלה את ההחלטה הפעילה את שיקול הדעת המהותי כדין, והיא עשתה הכל בסבירות ובמידתיות? את זה אנחנו גם נבחן. يعني إذا هي عملت إشي إحنا لما بدنا نخش شيلات كيس لما نفوت على الشلاب الثالث اللي هي شيكول دعت. يعني على سبيل المثال لو وجدت مثلا بلدية وقالت إنه إحنا بدنا نوزع مثلا طرود غذائية على نص المواطنين، نصهم بياخذوا ونصهم لا. طب ليش يعني؟ طب يعني هل يا ترى أنت عصيتها زي بمدتيوت؟ فهنا في مشكلة. إذا إحنا وهم وزعوا طرود غذائية على كل الناس معناه هم عسود زي بمدتيوت، فهن صريخين لتاعت تشيلاتها كيس. لازم إحنا نركز في السؤال مليح. وهون إذا برجع شوي لورا على المثال اللي أنا أعطيته إنهم أعطوا طرود غذائية فقط لنص المواطنين، فهن אנחנו נמצאים בשלב הרביעי שזה שלב הפגם, שזה שבסילבוס נקרא סעדים. אנחנו נמצאים בשלב תוצאות הפגם המנהלי, כלומר אם ההחלטה או הפעולה נעשו שלא כדין, הכוונה שנפל לפגם בהליך, אז אנחנו צריכים לבוא ולהגיד מה הסעדים בנסיבות העניין. עכשיו, احنا فهمنا شغلة واحدة انه احنا مشان لما احنا הבחנו انه מדובר בגוף מנהלי, אז אנחנו הולכים לפי 4 שלבים. באופן פשוט נבחן את הקייס. אז אנחנו הולכים קודם כל בשלב המקדמי, אני بحب أذكركم من جديد. הולכים לפי השלב המקדמי, אחר כך אנחנו הולכים לפי שלב הסמכויות, אחרי שלב הסמכויות, שלב שני, שלב ההליך המנהלי, ושלב שלישי שיקול דעת, ואם יש פגם, אז אנחנו הולכים לפי סעדים, אם היה פגם. אם לא היה פגם, אז אנחנו לא עוברים לפה. אוקיי? אז פה 4 השלבים, שאנחנו צריכים לענות ממש בהתאם בשאלת הקייס או בשאלת המבחן. כך שהבוחן, אם הוא יראה שאנחנו ממש ענינו לפי הסדר, אז באמת הוא ייתן לכם 100 במבחן, בוודאות. עכשיו, אנחנו בהתחלה, אנחנו הבחנו שזה גוף מנהלי קלאסי. עכשיו, ואם לא היה גוף מנהלי קלאסי, כלומר, אם היה גוף דו-מהותי או פרטי, דוגמה, אם הייתה חברת חשמל, או חברת קדישה, או חברת מים, או כל חברה אחרת שהיא דו-מהותית, אם נבחין בשאלה דו-מהותית, אז ננתח לפי החלק השני. إذا احنا انتبهنا إنه هو جوف دو-מהותי, אז احنا تديروا بالكم לא מנתחים לפי 4 שלבים, لأنه حتى لو انت جاوبت صح לפי 4 שלבים, بس انت جاوبت عمليا البداية تبعتك البسوس تبع البداية مش مزبوط، لأنه انت بدك تتأكد إنه هذا جوف دو-מהותי. ما احنا بنعطيكم مثال خبرات كديشة وخبرات خشمال، هاي الخبرات هن خبرات دو-מהותיות. אוקיי? אז כשמדובר בגוף דו-מהותי, עכשיו אני אדבר בצד שמאל של השקופית. כשמדובר בגוף דו-מהותי או פרטי, או כאשר מדובר בהפרטה, הפרטה يعني מכלמת פרטי, או הבטחה מנהלית, או סוגיה של מכרזים. מכרזים يعني מכרז, إذا مثلا تعال نحكي إذا بلدية أعطت مخراز لكبلان إنه ينظف شوارع أو شيء، هذا اسمه مخراز. تمام؟ فهن انت احنا اهم شيء احنا بدنا نتأكد اخواتي بدنا نتأكد من قبل بشيلات الكيس، نتأكد من الجوف اللي احنا بدنا يعني ننتيخته بشيلات الكيس، امز جوف منهلي ولا جوف دو-מהותי. اذا كان جوف منهلي بنتخيمته اللي فيه 4 שלבים שאנחנו למדנו עליהם, ואם זה היה גוף דו-מהותי, אז זה גוף דו-מהותי ואנחנו מסתכלים לפי השלבים פה. الله يعطيكم العافية. احنا هيك خلصنا الدرس الأول اللي هو الأساس تبع مفو المنهال مشبتي.
تمام، هذا هو الأساس. بعدها في عندنا كمان دروس ثانية اللي راح نعمل فيه النتوخ. الله يعطيكم العافية. أنا لخصت لكم تقريبا محاضرة اللي هي عبارة عن يعني 5 ساعات، لخصتها بتقريبا 10 دقائق على قد ما بقدر. الله يعطيكم العافية جميعا. أي حدا عنده سؤال أو استفسار ممكن تواصل معي عن طريق الواتساب. شكرا جزيلا.